באת מהר. הגעתי ממש מהר, לא הבנתי למה. בסוף בשטח, מה זה מחסריך? זה קשה. אני תופס פה מהירות, הייתי ברביעי. ברביעי? בוקר טוב אדוונצ'ריסטים יקרים, בוקר סגרירי ונעים של תחילת אביב, אפילו המדבר הירוק. מצטרף אלינו היום ליאור זהבי, רוכב ון. כל פעם שאני רוכב איתו, דברים מעניינים קורים. אני לא אגלה לכם את השכל, תהנו. טו-טו-טו-טו נכנסתי בול באמצע. תלכו מהצד. תקשיב שום נופן. מה קרה? אני יודע, אנחנו הולכים לתצפית לקפה. מה? לתצפית לקפה, תראה איזה יופי. מעולה. איך אתה לא רוצה קפה ככה? בסדר? וואלה כן, יצאתי שם בזול. מה זה? כן, אני יודע, נסעתי כמו מטומטם. זאת לא נראה לי המהירות הנכונה לנסוע פה. נפלת? מקס, אני רואה אותך. אתה בסדר? מקס? מקס, אתה בסדר?
ממש מהר, לא הבנתי למה. בסוף, זה שטח, מה זה מחסריך? זה קשה. אני תופס פה מהירות, הייתי ברביעי. ברביעי? כן, פתאום אני מעין כל את הירידה הזאת, קוסם. מקס, אתה צריך להירגע, מקס. אני אעזור לך. קראתית. רגי, עקום. מקס, went in fourth gear. Down the hill. Down this, yeah. And he's there destroyed or what? And he's destroyed, no. He's not dead, but he's... I was riding like Basababa and everything, and then put on this downshift with the holes. In fourth gear, you're going on? And I was still on the fourth gear, like I was going like 60. Lucky that's going to go. This is a shift delay. You are like a... I didn't even roll, I just fell on the side. Yeah, it's a little, it's a little. It's not enough for the תמיד אומר שיש איזשהו משהו קסום במדבר, משהו שגורם לנו לחזור אליו שוב ושוב ולתת בגזיות. אולי זה אוויר הצח, אולי זה המרחקים הבלתי פוסקים, אולי זה המרחק מהעיר. אני רק יודע שאי אפשר להסביר את זה למי שלא היה פה. הגעתי לפה, הנה עדיין רק
איזי פיזי, מה זה? קפץ מעל כל המדרגות. קפץ, כאילו אתה בא בתנופה, יש לך אינרציה, אתה רגע שאתה לאטי ואין לנו אינרציה. נכון, אינרציה. כנראה שהיה בחם לו. איזה חם, תראה איזה מעוברה הוא בראש, תראה. ככה צריך. חבר'ה, אני סבא, לא אבא, מה יש לכם? כל מי שהוא קרח בנסיעה איתנו, אז הוא האבא של השבט. כמה הבאים יש לך? יותר מדי כבר, מה זה? יאללה. וואי, איזה כיף לי בבית צ'כי. וואי וואי, 29 מעלות. אנחנו התחלנו את מרץ, זה תחילת מרץ. איזה תודה. מדעת המוות. אנחנו כרגע יורדים אותה, היא עוזר שם למעט, מתהפך שם על המצלה, חם כמעט 30 מעלות ורק מרץ. איך בא לי בירה כבר? אינרציה, אינרציה, תראה, תעמוד למעלה, תעמוד, תעמוד! הרגל בסדר? זרקתי את האופנוע מתחתיי. עד שלא הגעתי את הכידון, כי הוא נפל בול על הכידון. רגע, רגע, אני בא, חכה. חכה. חכה, אנחנו לא... וואי, קח לשמאל. כמו שאתם רואים, ליאור החליט לתת לי שיעור בגזיות, ואני שמח לקבל שיעורים מהמקצוען והמאסטר. אני גם רוצה להודות לחבר'ה מקס ולוקס, שכמעט תמיד מצטרפים אליי למסעות הספונטניים האלה. אנחנו כרגע בדרך למצוקי דרגות, ומשם גם נחתוך הביתה דרך השטח. נתראה באתגר הבא. Move, Leo!
עושה לנו את כל הזה. בואנה, הגענו מוקדם. מה? הגענו מוקדם? מה השעה? 12:20. תתבייש, נהייתי חלבי. חבר לך על הזמן. תגיד, אחר כך מורים. משהו מטורף, אתה לא מבין. את המסלול הזה כבר עשינו עם ישראל, איזה... הוא לא מכיר את המסלול הזה. לא, אני כן, אני כן, הייתי פה. אתה לא מכיר את המסלול הזה, עזוב אותך. הוא עשה אותו, אני זוכר את הפנייה הזאת, עשינו. הפנייה, תקשיב, בוא תעצור. את הפנייה הזאת עכשיו מה שעשינו, זה תמיד במצוקי דרגות מגיעים בכלל. כל החלק האחרון עד לא כולל המוות, לא כולל הסיבוב הגדול, כולם מגיעים אותו לדבר. מה שעשינו זה נחל תמרים, כל הקטע הקשה, כל הקטע הקשה והירידות והסיבובים וזה, זה נחל תמרים, זה לא עשית אף פעם. כן, זה לא הייתי שם. בדיוק. הייתי בסיבוב המוות. כאילו, הפנייה הזאת היא... מדהים, זה מדהים. הגדולה היא מאוד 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 יפה, ואני זוכר שהיינו שם כבר, וזה לא היה כזה סיפור אף פעם. לא יודע מה נהיה. אני אגיד לך מה, שנייה. סתם ביטחון. לא יודע מה נהיה. לא. זה ליאור, עושה לנו, מוריד לנו את הביטחון, ליאור. תקשיב רגע, תקשיב, זה מאוד פשוט. תלוי כאלה תקופה טבע, תלוי כמה זה מדורגל. הסיבוב יכול, הסיבוב נשאר אותו סיבוב. כן. הבורות לא אותן בורות. תמיד שונה, כן. האדמה לא אותה אדמה, יש לך... האמת שהיה די דומה לפעם. זוכרת עסקתי בדיוק באותו מקום. כל פעם משהו אחר. וואי, איזה ג'אנטים. איזה יפה האופנוע הזה, באמת. לא, אנחנו מחליטים? Whoop!